אני מסתובב די הרבה. זה הפרק לפני האחרון של הסימפוניה הרביעית של מאלר, שבפרק האחרון מופיע כל סופרן. הנה הטרקטור שלנו. אנחנו עובדים, אבל המצב הוא כל כך רע שאתה לא מתאר לעצמך. לפני שהעומר דרך על השדה, אני כבר ידעתי שזה לא טוב. אבל א', לא, אבל זה לא יהיה יותר טוב. קשה לי מאוד, אתה צריך להבין אותי. מאוד קשה לי להיות במקומך, כי זה מה יש. אז בסדר. אז רק אני יכול לתאר לך שיש פה בפנים תעלות, זה 300 מילימטר, תזכור, שיש פה תעלות של, שמגיע לי לביצים בחיי. רגע, אתה שומע אותי? היו לך פה שני שיעורים. שיעור אחד בחקלאות ושיעור שני במוזיקה. בוא נמשיך הלאה. כמה שנים אתה בחקלאות? יותר מ-60. עד מתי תרד פה לשדה כל בוקר? שיעיפו אותי, כן? אני בן 80 בקיץ, זה לא הולך ברגל, אבל אני עוד יכול לסחוב. אני עוד מרגיש שאני גם תורם, כי אם לא הייתי תורם, אני לא חושב שהייתי ממשיך. אין דבר כזה מספיק בגשם. לפעמים הוא מפריע, אבל יש לו את המשקל שלו, שהוא משקל גבוה יותר מההפרעות שלו. עד מתי? טוב גשם, לא טוב גשם, תמיד גשם זה טוב. אבל צריך לדעת להסתדר איתו. היה לנו נובמבר שחון לגמרי, כמעט ולא ירד גשם, והיינו צריכים גם לזרוע בצל ושום, זרענו חודש קודם ולא ירד גשם, והיינו צריכים להנביט אותו ולא היו מים במאגר, והמים הם של כל הקיבוץ, לא רק של רפאל, וצריך להשקות אבוקדו ופרדס, וזה טבעי ולגיטימי להיות לא שקט. ולא סתם להגיד, יהיה בסדר. יש לי הרגשה, ויותר מהרגשה, שהקיץ הוא נעשה יותר קשה, יותר חם, עם יותר רוחות מזרחיות, עם יותר יובש. נוכחנו בזה בזמן האחרון, בשריפות. זה לא הולך, לא מתיישב עם הבקשות שלנו מהאדמה. וכנראה שגם בגשם. אתה יודע מה, בוא נעשה משהו כזה. אתה מצלם אותי, אני עכשיו מביא את הידע שלי בתפילות, אני מבקש... איך אני... אתה פשוט ככה מכוון את זה אליי, זה כבר מצלם? רואה אותי פה? כן. אני עכשיו מבקש, בזכות רפאל, איש האדמה, המסור, המאמין והצדיק, שאנחנו מבקש ברכה, שפע של גשם, שימלא את הכנרת עד לכאן. התעלה הזאת נחפרה על ידי אנשי רמת יוחנן, וכך יש לנו מים בשביל לגדל. ובשביל המים האלה צריך גשם, כן.
איך מגיעים לגיל 80 בכושר כזה כמוך, עם כיף כזה לקום בבוקר, לשמוע מוזיקה קלאסית ולכת לעבודה בסדות? זה כבר עניין אישי, כי החלק מהחיים הם לא תלויים בך. כל מה שקשור לבריאות ולאיכות חיים, בא מהשמיים. המוזיקה הזאת יפה בעיניך. זה מדהים אותי. זה הדבר האולטימטיבי, זה פשוט תענוג צרוף. זה כל היום הולך. פעם זה מלר, פעם זה מוצרט ופעם זה בח. והכל זה בתוך, ופעם זה כאלה שלא כולם אוהבים את זה. כמו סטרווינסקי ושוסטקוביץ', ובעיניי זה פלא, אבל זה נפלא. אני יכול לחבוט? בטח.